פונקציה rotate block. בעזרת הפונקציה הזאת אנחנו יכולים לעשות סיבוב, לסבב בלוקים סביב קו ציר. למשל, בוא ניקח, לא ניקח בלוקים האלה, למשנה זה בלוקים של החישוב שטחים, לא כל כך הגיוני לסבב אותם, אבל נניח אני רוצה במכה אחת. שימו לב מה אני עושה. אני לוקח פונקציה power block, rotate blocks. והתכנה שואלת אותי עם איזה בלוק אני רוצה, אז אני יכול לבחור רק בלוק הרלוונטי, במקרה הזה זה PM area, כן? אומרים אוקיי. ועכשיו אני יכול או ללחוץ לכפתור פלוס ובלוקים מתחילים להסתובב כולם, או לחיצה ל-R reset מאפסת אותם, או אני יכול להגדיר, ללחוץ ל-A ולהגדיר זווית 8, נניח ככה, אוקיי, עוד פעם לאפס את זה. זה לשימוש של הבלוקים, זה שימושי, למשל ברגע שאנחנו שינינו UCS ושינינו plane ואנחנו רוצים במכה אחת לסבב כל הבלוקים שהם יהיו, שיהיה אפשרות לקרוא אותם. בסגריים פה רשום כמה בלוקים אני השתמשתי, 19 בלוקים. זה היה פונקציה rotate blocks.